תודה. תודה. לא בסדר, נכון. הכל בסדר, תודה. הפתיע אותי. וואי, כיף, שני רואים, כלים. Look how young he is. כן. You know who is he? כן, אני יודעת, ניו יורק. כן, ניו יורק. מויה. כן. אוקיי, סטופ, כבר לא נראה לי. אחותך ואני חשבנו... אין לכם רגע אחד משעמם פה, אה? טוב, אז אתה חושב שתוכל לעזור לי? תעשה לי טובה, אתה מוכן בבקשה להגיד לה שאין כזאת בדיקה בשלב כל כך מוקדם של ההיריון? אתה יכול להגיד לה את זה? זה שבעיקרון את צודקת, אבל זה לא לגמרי מדויק. לא. אתה רוצה להגיד לי שאפשר לדעת מי האבא בשבוע ראשון של הריון? חכי שנייה. מי זאת לידך שם? מי זו רוחמה אברהם? תן לי לדבר איתה שנייה. אני אקבל את הפנדוס שלה, תהיה